שלום לאדון מיכאל מיקי חן, ברוך הבא לתוכנית של העם, מי בתוך העם, למען העם, אנא הצג את עצמך בקצרה. שלום, אני מיכאל מיקי חן, בן 51, גרוש, אבא לילדה, ומאובחן כ-PTSD, פוסט-טראומטי מהצבא. וואלה, אני גם בן 51 עוד כמה חודשים, איזה כיף. אז אתה יותר גדול ממני, אתה יותר חזק. יפה. אז בוא נראה, אתה אומר שיש לך PTSD, ספר על השירות שלך ביחידה המיוחדת בשטחים, והאם יש לזה קשר ל-PTSD שלך? בהחלט. ב-1992 המציאו יחידה בשם סיירת הקרב. השב"כ היה מעורב בלהפעיל אותנו, ופעלנו 3 שנים בשטחים בתור מסתערבים ועוד כל מיני פעולות. להביא מבוקשים, זו הייתה בעצם להרתיע, לעשות שקט. בתקופה הזאת התפוצצו מלא אוטובוסים, כל הזמן רדפנו אחרי המהנדס, יחי האייש, ו3 שנים, ברגע שסיימתי את השירות הצבאי, התחילו לי תסמינים של פוסט-טראומה, אבל עדיין לא ידעתי בעצם, כאילו, ניסיתי להמשיך לחיות את החיים שלי כרגיל. אוקיי, ומה? זהו? לא. אז איך גילית שיש לך פוסט-טראומה, בוא נגיד ככה? זה לא אני גיליתי, זה בנות זוג שיצאתי איתם, התחילו לטפטף לי. אוקיי. וכן, האחרונה ממש אמרה לי בפה מלא שיש לי PTSD מהצבא כנראה, ואולי שאני אלך למשרד הביטחון לבקש עזרה או משהו כזה. כן. זה כבר היה כמעט 30 שנה אחרי השירות. כן. ובטח יש חוק התיישנות, כמו עם המס הכנסה, 7 שנים, לא? אז זהו, שלפוסט טראומה אין חוק התיישנות. זה פשוט, אתה יודע, זה יכול לצוץ בגיל 80, בגיל שנה אחרי, או 50 שנה אחרי, זה לא משנה. אז אצלך זה צץ 30 שנה אחרי, אוי, מה יהיה עם מה קרה שם עכשיו? ככה זה יהיה כל הרעיון? לא, אם נכנסת שיחה, פשוט תעיף אותה עם האצבע. לא עכשיו להזיז את הטלפון וזה. אוקיי, אז מה אמרנו שאמרו לך שאתה... אז באת ואמרו לך, יאללה, אין בעיה, קח 30,000 שקל בחודש ביטוח לאומי, תהיה בריא? לא, ממש לא. זה גם לא מתקרב לסכומים שאמרת. כשניגשתי למשרד הביטחון, כשהיה לי אומץ סוף סוף ללכת למשרד הביטחון ולבקש עזרה, אז אמרו לי שאני ממציא שהייתי ביחידה כזאת, שלא הייתה יחידה כזאת בכלל. זו יחידה שפעלה סך הכל 5 שנים, סגרו אותה. וזהו, ומשם התחילה מסגת של להתחיל להוכיח שאין לך אחות. וזה נמשך 6 שנים. מה זאת אומרת? אין לך אחות? אמרו לי שאני ממציא, שלא הייתה יחידה כזאת, ושאני אוכיח את זה. ואני והעורך דין שלי שולחים מכתבים למשרד הביטחון. והם שולחים לי בחזרה שאין תיעוד על יחידה כזאת, הם לא מוצאים את זה בשום ארכיון, בשום מקום. איך אתה מסביר את זה? נראה לך שבאמת לא הייתה, אולי איזה פאק במערכת, שבגלל שזה נסגר, אז אין תיעוד, ואז הם לא ידעו, וארגון אחד לא יודע מה הארגון השני אומר, או שזה ממש ניסו לחסוך את הכסף הזה שאתה רוצה לבקש על ה-PTSD, ושיקרו, וזה הכל היה מתוכנן כדי לדפוק אותך? וואו, זה עדיין בסימן שאלה, אני אגיד לך למה. כי את היחידה הזאת, בעצם לא היה לנו פיקוח. היה לנו מ"פ שהיה חלק מאיתנו, חייל, וזהו, לא היה עוד פיקוח. אז המצאנו גם את הפעולות כמעט לגמרי, וגם את הסיכה שלנו של היחידה אנחנו המצאנו, וגם את השם של היחידה אנחנו המצאנו. אז יכול להיות שלא היה תיעוד כזה באמת לצה"ל, כי את הכל אנחנו המצאנו. זה 26 לוחמים, שפשוט המציאו את עצמם. נו, אז כן המצאת, אבל לא רק אתה, כולם המציאו. כן, אבל בכל זאת כן הייתה יחידה כזאת, וכן עשינו פעולות. כן, אוקיי.
במזל שעשו על זה סרט שלם, אני נאלצתי לחשוף את היחידה בסרט בטלוויזיה, בערוץ כאן, וברגע שיצא הסרט, זה בתוכנית שנקראת זמן אמת, עונה 3 פרק 10, 3 ימים אחרי הסרט אני קיבלתי טלפון ממשרד הביטחון, שאמרו לי בוא נתחיל לעשות לך ועדות קבלה, ואולי נכיר בך. אוקיי, אז יש התקדמות. עכשיו בוא נתקדם עכשיו לנושא העיקרי לשמו התכנסנו כאן היום. איך בעצם טיפלת בעצמך עם כדורים? למה טיפלת בעצמך? כי לא הכירו בך, אז לא הייתה לך ברירה אלא לטפל בעצמך? לגמרי, הלכתי באופן פרטי, גם לפסיכולוגים, גם לפסיכיאטרים, ולעוד כל מיני טיפולים. ניסיתי מה לא. ופסיכיאטרים דחפו לי מלא כדורים פסיכוטיים, זה מה שהם יודעים לעשות. קלונקס? מירו, פרוזק, קלונקס, ציפרלקס, זפלקסיה, סרקואל, כאילו לא חסר, בוא נגיד ככה. אבל למה כל כך הרבה? כי זה לא הצליח, אז ישנו לך לאחד אחר, ואז אחד אחר, זה לא ביחד את כולם. לא ביחד, אבל כל פעם העלו מינון, או שהורידו מינון, וזה לא עבד, וזה עשה הזיות, וחלק עשה שלשולים, וחלק עשה זיעה מיתר, וחלק עשה לי שכל העולם נוטה לצד שמאל, ואני לא יכול ללכת, כאילו. ועייפות, לא? הייתי זומבי, בוא נתחיל בזה, זה כבר לא עייפות, זה כבר להיות זומבי. כן. זהו, ואז אתה יודע, פשוט כמעט הרגו לי את הגוף. כן. ולא האמנתי עדיין בקנאביס. רגע, אבל זה לא עזר? כל הכדורים וכל החברות התרופות המשובחות שנתנו לך כדורים מאושרים על ידי ה-FDA ועוד שאר הגופים ומשרד הבריאות הישראלי שרוצה רק את טובתנו, לא עזר? אני חשבתי שזה עוזר. חשבתי שזה ככה, זה כדורים, ככה הולכים להיות החיים שלי, וחשבתי שזה סוג של עוזר איפשהו, עד שהבנתי מתישהו שלא. אבל זה כשגיליתי משהו אחר, ואז הבנתי עד כמה זה לא עזר לי, כל הכדורים האלה. עכשיו, לפני שאתה ממשיך, אני רוצה רגע לעשות אתנחתה קלה, ולספר שאני קורא לצמח המריחואנה, הצמח הארור. הצמח הארור, כל החברים שלי יודעים שאני קורא לו הצמח הארור, כי הצמח הזה הורס לי את החיים, פשוט הורס לי את החיים, אני מכור אליו, וכשאני מכור אליו, אני בן אדם עצבני, אני בן אדם שאוכל, התזונה שלו גרועה, אני בן אדם שכל הזמן מחכה לג'וינט הבא, אז אני כל הזמן עצבני, ולא טוב, ואני עצלן, ואני לא זז, ואני לא עושה שום דבר. הצמח הארור ביותר שהורס לי את החיים, אני מתאב את הצמח הזה, אני מתפלל לאלוהים, אני ב-14 לעשירי, השנה, בפעם המי יודע כמה, הפסקתי לצרוך את הצמח הארור, ואני מתפלל לאלוהים שיעזור לי לא להתקרב לזוועה הזאת, כל עוד נשמה, יש נשימה באפי ובנשמתי. לעומת זאת, יש אנשים שזה בכלל לא צמח ארור בשבילהם, זה אפילו צמח מדהים, צמח מרפא. ואני רוצה לדבר אחר כך על זה, שאם בן אדם באמת זקוק לתרופה, אז הוא לוקח אותה, אבל למה זה הצמח הארור? כי אני לא צריך את התרופה הזאת. אני לא חולה במחלה שמצדיקה את התרופה. אז כשאני לוקח אותה, זה רק עושה לי רע. אבל זה ממכר, אז מה לעשות? אז אני מכור להרגשה של הסטלה. וזה לא עושה לי, לא רק שזה לא עושה לי טוב, זה עושה לי רע. תמשיך בבקשה. אוקיי. אז אני ככה חשבתי, עד שמישהי שכנעה אותי לקחת שחטה בהולנד, ומאז החיים שלי השתנו, אבל כן, אני מאוד פחדתי ממריחואנה, כי חשבתי שזה שלב אחד לפני הרואין, וכל הזמן אמרו לי שזה ברגע שאתה נגעת, זהו, אין דרך חזור, ופחדתי מזה, כי מי רוצה להיות מכור, להיות ג'אנקי ברחוב עם מזרק ביד, ולהשתמש במריחואנה, זו הייתה התדמית בכלל על הצמח, עד היום יש עדיין סטיגמה עליו כזאת, סוג של, אבל כן, ברגע שנגעתי בו, פעם ראשונה, הוא הצליח לעשות באותו היום, ממש דקות אחרי, משהו שאף כדור לא הצליח לעשות לי במשך שנים. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת, שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה 10 תקשורים בשנים האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר.
לשמחתי, יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך 1.5 דקות על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר, שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי, וגם תטא הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה, או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות, זה ליצור את הקשר, ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה, שלח אתכם. ואז נדהמתי, אמרתי וואו, אבל איך זה יכול להיות? כאילו זה צמח שהוא אסור, שהוא ממכר, שהוא מסוכן, ככה אומרים עליו. איך יכול להיות שהוא פתאום פותר לי כמעט את כל הדברים שממש ממש מפריעים לי במהלך החיים שלי? כן. כמו לא לישון, כמו להיות דרוך כל הזמן, כמו כל הזמן להיות במחשבות טורדניות, וכן הלאה וכן הלאה. ואז התחלתי לחקור את זה, כי זה לא היה לי מובן מאליו שאני לוקח שחטה וזהו, וזה פותר לי את הסימפטומים. התחלתי באמת לחקור את הצמח, והבנתי שאפשר לעשות מזה מיצויים כל מיני, וגם משחות, וזה עוזר למלא מלא דברים, התחלתי לגלות. מה כמו מה? לא רק לפוסט-טראומה, גם לסרטן, אפילפסיה, פרקינסון, פיברומיאלגיה, כאילו על הרצף, קשב וריכוז, פסוריאזיס, זה פשוט לא נגמר, תגיד לי מחלה, אני אגיד לך וואלה, יש סיכוי שהקנאביס פה יעזור, ממש ככה. כן. וזה מדהים, והתחלתי... אבל איך זה עזר לך? אתה אומר מחשבות טורדניות ושינה. כן. שזה בעצם מה שאופייני תיאבון. תיאבון, אנחנו... עלה תיאבון. לגמרי, אני למשל, כנראה בגלל הפוסט-טראומה, אני לא נהנה מאוכל, אני מאלץ את עצמי לאכול רק בשביל לשרוד. הגעתי לרמה כזאת, שאני שוכח בכלל שאכלתי כל היום, ואז אני נזכר בלילה שלא אכלתי בוקר, לא צהריים, ואולי כדאי לאכול משהו. זה היה לפני הקנאביס. ברגע שהתחלתי להשתמש בקנאביס בצורה הנכונה, כי בהתחלה לא השתמשתי בו בצורה הנכונה, גם כי לא ידעתי. אז תספר מה זה הצורה הנכונה ומה זה הלא נכונה. הלא נכונה לי לפחות, זה כשבערב, בלילה, הייתי משתמש בזן קנאביס שנקרא סטיבה. עכשיו, זה לא נותן לישון, זה מעלה חרדות, זה מקבץ את השריר באופן פיזי, אז אתה כל הזמן דרוך עוד יותר, אתה מוקצן. זה כן, נותן המון המון תיאבון, אז אתה פשוט יושב ומחסל את המקרר ב-1-2 בלילה, ולא מצליח לישון. זה לא איכות חיים, זה הורס פשוט. זה אתה עכשיו ממש מתאר את מה שאני חווה על הצמח הארור, ולמה הוא ארור בגללי. אחד שכמוני שעושה צום לסירוגין, גמור. אני היום מסיים לאכול ב4. איזה כיף, לא רעב. 6 בערב, 8 בערב, לא רעב. אבל אם עכשיו אני חוזר לצרוך מריחואנה, איזה צום לסירוגין, אני ב10 בלילה אוכל. זוועה שלא תתואר. אז כן, נמשיך. אז זה הדרך הלא נכונה. רגע, אבל איך צרכת אותו? הזרקת אותו לווריד, וייפורייזר, טבק מעורבב ביחד עם זה, או שמן. כן, בהתחלה הייתי מאשם את זה עם טבק, שזה גרוע מאוד, כי טבק ממכר. המריחואנה לא כמו הטבק, בואו נתחיל בזה. אז היית אולי יותר מקור. אני חולק עליך, אני יותר קל לי להפסיק טבק מאשר את הצמח הארור, אבל עוד פעם, זה רק מדגיש
כמה שזה שונה ואינדיבידואלי לכל בן אדם, כי אני לא אומר שאתה טועה והצמח הזה ארור והוא לא עזר לך, הצמח הזה הוא קדוש. אם אני הייתי אתה, הייתי חד משמעית מטפל בעצמי בצמח שמבחינתי הוא ארור, אבל הוא לא היה ארור אם הייתי אתה. אבל בן אדם שלא חולה, לא צריך לקחת תרופה, אז אני לא חולה, אז למה שאני אקח צמח ארור, צמח טוב שהוא תרופה שבעצם רק מזיקה לבן אדם שאין לו את הבעיה שאותה הוא פותר. זה abuse, זה נקרא substance abuse. אני אגיד לך מה, יש את הבעיה הזאת לא רק לך, להמון אנשים שצורכים קנאביס, שחושבים שזה רק לקחת לא משנה מה בא להם ליד, ולהשתמש בזה. אז זה כל כך לא נכון, יכול להיות שאתה רוב הסיכויים שצרכת את הצמח בצורה הלא נכונה. או במינונים הלא נכונים, ולא הזנים הנכונים שהתאימו לך. יכול להיות שאם היית משתמש בערב כמוני בסוג של אינדיקה, מזן מסוים, זה היה עושה לך דווקא דברים טובים, היית יכול לישון הרבה יותר טוב. אבל אם אני יושן טוב, גם ככה. לא היה לך את המנצ'יזם, לא היה לך את המחשבות. טוב, לא נתווכח. איך אתה אמרת שיש את הדרך הלא נכונה, ובוא תתאר את הדרך הכן נכונה. אז הלא נכונה אמרנו זה לא את הזן הנכון, את הזן, את הסטיבה שהוא מעורר בלילה, אז אתה לא רוצה להתעורר בלילה, אתה רוצה לישון, במקום את האינדיקה שהיא המורידה ועושה אותך יותר ישנוני, ולא לצרוך אותו בטבק, בג'וינט מה שנקרא, אלא... אז ככה, קודם כל הסטיבה גם מעוררת חרדות, וזה לא טוב לפוסט-טראומטיים, זה גם לא טוב להרבה אנשים שיש להם קצת רגישות לחרדות, זה יכול להקצין להם. לא משנה אם הם משתמשים בזה במהלך היום גם, שזה אמור להיות במהלך היום. צורת עישון זה לא דרך בריאה, כי העשן זה לא בריא גם אם אתה מעשן ג'וינט נקי, בלי שום טבק, העשן כעשן פוגע בריאות. יש את הוופורייזר, שהוא בצורת אידוי, מכשיר מאוד ידידותי, והוא לא פוגע בריאות בכלל, הוא אפילו מנקה את הריאות. הוא גורם לסוג של ליחה מסוימת, כמו דבק, שכשאתה משתעל בשבועיים שלושה הראשונים, הדבק הזה מוציא את כל הזפת, את כל הפיח, את כל מה שאנחנו נושמים בפקקים, לא חייבים לעשן בשביל שהריאות שלנו יהיו מזוהמות. ואז זה פשוט מוציא את הכל החוצה בשיעול, כמו סמכתה, סוג של. אחרי זה כבר מפסיק להיות, וזה פשוט אתה מעדה את זה בלי שום שיעולים. הרבה אנשים טענו שהפסיקו לנחור בלילה, בעקבות השימוש במכשיר אידוי, והצורה הכי נכונה לצרוך אם אתה במחלה מסוימת, זה לרוב דרך מיצוי, שמטפטפים או מתחת ללשון, בצורת טיפות, או שבולעים את זה בצורת כמוסה, בקפסולה. כן. תלוי איזה סוג של אז בעיה. אז מה אתה עשית מכל מה שמנית הרגע? אני התחלתי, קודם כל אני ישנתי בהתחלה, כאילו, אתה יודע, לא ידעתי יותר מדי, אבל כשכבר התחלתי כן להבין קצת יותר על קנאביס, אז התחלתי גם לעדות, וגם להכין לעצמי מיצוי ללילה, שזה מעולה, זה פשוט מרדים אותי יופי. הרבה יותר טוב מאידוי אפילו. אני שמח לשמוע על האידוי, כי אני במשך שנים הייתי מסתובב עם וולקנו באוטו, היה לי שניים, אחד בבית, אחד באוטו. אתה יודע מה זה וולקנו? הדבר הזה עם הבלון הענק, כמו שיש באמסטרדם. כן, זה ענק. מכשיר אידוי אמור להיות קטן בגודל של... אבל הוא ענק, אבל הוא הרבה יותר איכותי. תיקח בלון אחד לעומת האלה, אפילו המייטי, שהוא יקר, והוא זה, של סטורצן ביקל, משהו כזה, סטורצן ביקל, אין כמו בלון. לא אכפת לי לתת לך אותו, להוריש לך אותו, זה משהו מטורף, מדהים, איכותי, זה כמו לנהוג ברולס רויס, לעומת איזה פיאט. בקיצור, אני שמח שאתה אומר שזה אפילו לא מזיק, כי עשיתי את זה שנים על גבי שנים, ואוקיי, אז זה עוזר לך, סבבה. הבנתי שאתה עוזר לאנשים אחרים עם זה גם כן. כן, כי ברגע שהתחלתי להבין על עצמי איך לעבוד נכון, מבחינת הזנים של הקנאביס ולהכין לעצמי מיצוי מתאים ללילה וכן הלאה, אז התחלתי לעזור לחברים שיש להם גם PTSD, גם פוסט-טראומה, ואז הם הבינו עד כמה הם השתמשו בצמח הזה בצורה לא נכונה בכלל. תן דוגמאות.
גם הרבבו מלא טבק, ישנו סטיבה, ופתאום נהיה להם כל הזמן חרדות, והם לא הבינו למה, ועדיין המשיכו לנסות לעשן. מלא סימפטומים שלי היו בהתחלה גם עם הצמח, פעם ככה, וזה היה, זה מטריף אותך. ושאתה אומר מיצוי, שאתה היה ממצא בעצמך מיצא, או שאתה הולך לטלגרם וקונה פשוט כבר טיפות ממוצעות של משרד הבריאות? לא, אני מכין את זה בעצמי, היום יש לי כבר קליניקה עם כלי מעבדה מקצועיים, אני ממצא את זה תוך שעה, מצמח לשמן קנאביס. איך? יש לי מכשירים, אני עושה את זה בצורת מיצוי של אלכוהול. אני מזמין אותך לבוא ולהתרשם. בכיף. אני הייתי עושה עוגיות פעם, אתה לא מבין, הייתי לוקח נגיד חתיכת חשיש, אני זוכר, שם אותה לוקח סיר, שם מים בסיר, שם את החשיש בפנים, שם בלוק של חמה, לא בלוק, חותך ככה חמה מבלוק, כי הרי החמה סופגת את זה, וככה לאט לאט שם את זה על האש קטנה מאוד, במשך איזה 3 שעות. וכל הזמן הזה החמה סופגת את ה-THC, ואז אחרי 3 שעות הייתי שופך את זה לתוך איזה כלי, ומחכה שהחמה תצוף מעל המים, כן? ואז החמה הייתה כבר כזה בצבע שאתה רואה שהיא מלאה ב-THC, ואז הייתי כאילו, זה היה קופה, הייתי משאיר את זה בחוץ, החמה חוזרת להיות, אתה יודע, בלוק, ולא נוזל, ואז אני כאילו עם סכין ככה מסביב חותך, כזה כמו אגם קפוא, שאני מנסה מוציא את האגם הקפוא הזה, הופך אותו למלאת היה כמו סכלה כזה שנדבק מהמים, אז גירדתי עם סכין, והיה לי גוש חמה מפוצץ ב-THC, והייתי מכין מזה עוגיות, אתה יודע, לוקח עוגיות, מתכון של עוגיות, מכין 20 עוגיות, עם החמה הזאת, כל עוגיה פצצה לגבה טריפ של 4 שעות, משהו מטורף. כן, אבל תדע לך שהחשיש היום זה לא כמו החשיש של פעם, היום זה יותר מלא בכל מיני חומרים כימיקליים, חיזוקים הם קוראים לזה. כן. גם עם מריחואנה הייתי מכין, לוקח את המריחואנה, קוצץ, שם בתוך החמה, כמו שאמרתי לך, רק במקום עם חשיש עם מריחואנה, רק זכור לי שפעם עשיתי עם חשיש וזה יצא חזק בטירוף. אוקיי, אז יש לך אמצעים למצות באלכוהול, איך עושים את זה באלכוהול? כן, האלכוהול מוציא את החומרים הפעילים מהצמח, ואחרי זה... אתה לוקח את הצמח, קוצץ אותו, שם אותו בתוך מבחנה, מה, ושופך אלכוהול על זה? לא, ממש מערבב אותו בתוך בלנדר עם אלכוהול, ואז עד שהמים נהיו ירוקים, עד שהם נהיים ירוקים מאוד מאוד, ואז אתה מסנן את הכל דרך פילטר, ואת הפסולת אתה זורק, והמים הירוקים, אתה מתחיל לעדות אותם בעזרת עוד כל מיני מכשירים, עד שמתנדף כל האלכוהול, ונשאר רק המיצוי עצמו. אוקיי. כן. ואתה תוך שעה מכין את זה, הבנתי, ואז יש לך מין מיצוי, זה כמו מין טיפות כאלה, זה כמו מין נוזל. כן. כמה טיפות כאלה אתה לוקח בפני השינה? 4. יפה. אוקיי. אבל כל אחד זה מינון גוף שונה. יש כאלה שאת 4 שאני לוקח, יספיק להם 2, ויש כאלה שיקחו 9, כי לא יספיק להם את 4 שאני לוקח. זה מדהים, איך יש אנשים שלוקחים, באמת, אני מכיר מישהו שפעם נתן לי 7 טיפות, אלוהים ישמור, היה לי טריפ קשה ורע, חשבתי שמתתי, זה היה זוועה, ואותו בן אדם לוקח 7, וואלה, הוא סבבה לו. כן, אבל לא לוקחים 7 בבת אחת, יש מינון בהדרגה, שכל 4 ימים מעלים בעוד קצת. אני לקחתי בבת אחת. אוקיי. זה היה סיוט, ממש ברמה של טריפ LSD רע. אז זה דרך לא נכונה להשתמש בטיפול. אני מומחה לכאלה מצבים של טריפים רעים, שחשבתי שמתתי ואני כבר לא אחזור ושהשתגעתי וזהו, אני גמור. ווואלק, כל פעם אני חוזר חזרה, כאילו לא קרה כלום. זה מדהים אותי מחדש. לפעמים אני אומר, אולי אני באמת מתתי אז בטריפ, והיום אני מת כבר. זה רק הזיה שאני חושב שאני מדבר איתך ושאני חי, אבל בעצם אני מת. זה המוות כבר. מי יודע? יש לא מעט אנשים שחושבים ככה. יש מה? יש לא מעט אנשים שחושבים ככה. כן? בוא ספר לי. שמעתי גם, יש לי חברים שגם חושבים שהם כבר מתו ממזמן באיזה תאונה, כי אין דבר כזה, וואי, תקשיב, היום ניצלתי, אתה לא מבין, כמעט מתתי, ההוא כמעט נכנס בי וזה. הם מאמינים שהם מתו באותו הרגע,
והם פשוט ממשיכים סוג של לחיות לא יודע, כמו שאתה מתאר אולי. זה טיימליין אחר. אתמול בלילה שמעתי איזה פודקאסט שמדבר על זה בדיוק, על זה שהרי יש לנו, אנחנו חיים בסימולציה, אומרים, ויש לך אין סוף צירי זמן ואפשרויות שאתה בעצם קופץ ממימד כל פעם. נגיד שהוא כמעט מת בתאונה, יש מצב שהוא כן מת, אבל הוא קפץ מימד שבו הוא לא מת, ואז הוא במימד השני, או בטיימליין, או בציר, או לא יודע איך קוראים לזה, הוא לא מת, ואז ביום אתה יכול לעבור איזה 2,000 מימדים, או 2,000 מיליון מימדים, כל שנייה אתה עובר מימד, וזה הכל כמו תוכנה במחשב, מעניין ביותר. אז אולי האנשים האלה לא הזויים, הם באמת מרגישים את הדבר שהנורמלים לא מרגישים. יכול להיות, אין לדעת. כן. אני הבנתי שגם כתבת ספרים על הנושא. כן. איזה ספרים כתבת? אחרי 10 שנים בתחום של הקנאביס, וכשהתחלתי כבר להבין שיש ממש נוסחה לסוגי מחלות, סוגי בעיות נקרא לזה, אז התחלתי לחפש ספר דומה לזה, באנגלית או בכל מיני שפות, ולא מצאתי. אמרתי, אבל איך זה יכול להיות? מה זה, אין ספר עד היום שמסביר איזה נוסחה, לאיזה תרופה, מה לעשות, וכן הלאה. מסתבר שלא, אז החלטתי לכתוב ספר, יש לי קבוצה גדולה של כמה אלפי מטופלים בקבוצה, היום זה כבר 11,500, לצערי הקבוצה גודלת. למה לצערך? כי אם הקבוצה גודלת, סימן שיש יותר חולים. אז שם זה לצערי. הבנתי. אז החלטתי באמת לכתוב ספר, שגם אם חלילה קורה לי משהו, שאני לא אקח את כל הנוסחאות וכל הסודות לקבר, כמו שאומרים. אז החלטתי באמת לכתוב ספר, ותרגמתי אותו גם לאנגלית וגם לערבית, וקראתי לו טיפות של חיים. זה הספר הראשון שכתבתי. חברות התרופות ניסו לקנות אותו קצת לפני שהוא יצא, בשביל שאני לא אוציא אותו, ובכל זאת הוצאתי, כי אז הבנתי למה חיפשתי ולא מצאתי ספר כזה, כי כנראה כבר מישהו ניסה לכתוב, אבל פיתו אותו. אבל על מה הספר? למי הוא מיועד ומה מי שיקנה אותו, מה הוא יקרא בו? קודם כל אני ממליץ שלכל אחד יהיה ספר כזה, כי המון אנשים יש להם בעיות כל מיני, אם זה משינה ועד לנגעים על האור, ועד למחלות כל מיני, אם זה קשות או קלות. איזה מחלות? אמרת פיברומיאלגיה, פרקינסון, סרטן. כן, פוסט-טראומה, על הרצף, דיברנו גם. וואלה, אוטיזם? גיסט, קוליטיס, כן, אוטיזם זה עושה הצלחות ממש. הילד פתאום מפסיק להיות אלים לסביבה, יותר מתקשר, מפסיק להיות אלים לעצמו לפעמים, אם הוא היה אלים לעצמו. כאילו ממש, דברים שאני אפילו לפעמים לא האמנתי על הצמח, אבל כן, הוא עושה פלאים. פרקינסון, איך הוא מפסיק את הרעידות. זה דברים מדהימים, שהרבה תרופות, אתה יודע, פשוט על תרופה יש פטנט, אז הם מרוויחים מזה כסף, החברות תרופות. כן. על הצמח אין פטנט, על קנאביס, בגלל זה קשה להם עדיין, אתה יודע, להגיד שזה באמת עוזר. כן. הם לא יגידו כל כך. אני מנסה להבין על הספר, אז הספר, נגיד מישהו קונה אותו, אז הוא קורא אותו ומה, נגיד למישהו הזה יש פיברומיאלגיה, אז הוא פשוט קופץ לדף של הפיברומיאלגיה, או שהוא קורא עוד דברים ולומד, מה אתה מלמד שם? אתה אומר לו איפה לקנות, להכין לבד, אתה מלמד אותו להכין, ממש למצות בעצמו, אז הוא כאילו אמור ללכת לשוק השחור, מה שנקרא, למצוא איזה דילר, לקנות לעצמו מריחואנה, ולמצות אותה. הוא יכול להוציא את זה דרך מרשם, עם אותה מחלה שיש לו, אם הוא זכאי למרשם. אם לא, אז הוא יצטרך באמת למצוא את זה כמו שאתה אמרת, או כן, גם לא מעט עושים את זה. או מה? כי נקטעת, או? לגדל בעצמם. אוקיי. אם לא תהיה, החוק אומר שמותר לגדל לשימוש עצמי, כמות קטנה, לא? עד 5 עציצים זה נחשב שימוש עצמי, אבל זה לא חוקי. אז הרבה הורים שיש להם ילדים מתחת לגיל 12, יש חוק בארץ שאומר ילד מתחת לגיל 12 לא יקבל תפרחות.
אז הורים שיש להם בעיות עם ילדים כל מיני, הרבה מגדלים בשביל להציל את הילד שלהם באיזשהו מקום. יש לך דוגמה לסיפור בלהזכיר שמות? בהחלט. יאללה. כן, גם עשו על זה אפילו כתבה בעיתון ידיעות אחרונות, לפני 2.5 בערך. סיפור על, כן, על משפחה עם ילד על הרצף, ילד בן 8, ושהיה מרביץ לסביבה, בית ספר כבר לא היה יכול להחזיק אותו ברמה כזאתי, שההורים נאלצו שכל אחד, כל פעם יהיה מישהו בבית, וזה פגע להם גם בעבודה ובאיכות חיים, וזה גם היה מסוכן, הילד כל הזמן היה מרביץ לעצמו או לאחים שלו, וזה כבר הפך להיות סכנה ממשית. הם היו נועלים את הדלתות בלילה מתוך חשש שאולי יקום באמצע הלילה ויעשה משהו מסוכן. ואז כשהתחילו את השימוש, את המיצוי שהכנתי להם, הם הבינו שהם לא יקבלו עזרה מהמדינה, הם לא יקבלו תפרחות, כי הילד עוד לא הגיע לגיל 12, והם פשוט מגדלים בתוך הבית שלהם לילד את התרופה. שמאוד עוזר לו. והם ממצים את זה, כמו שאמרת מקודם, באלכוהול? אני ממצא להם. הם עדיין מפחדים לעשות את זה לבד, למרות שבספר כתוב איך להכין וכן הלאה, אבל הם מגיעים אליי ואני ממצא להם את זה. וזה בסדר? אין לך בעיה לפרסם את זה שאתה עושה את זה? הרי זה לא יכולים לבוא אליך עכשיו להגיד, שמענו ברעיון שאתה עושה משהו שאסור לך לעשות. כולם יודעים מה אני עושה, כולם זה החל מבתי חולים ועד למשטרה, כבר הייתה אליי, תקרא לזה קפיצה מאוד גדולה, הם קיבלו מידע לא נכון השוטרים, אמרו להם שיש סוחר סמים מאוד גדול ופתח מעבדה, אם תעשה בגוגל, אם תכתוב בגוגל, הישראלי הראשון שקיבל אישור מהמשטרה לייצר שמן ותלחץ בחיפוש, אתה תראה כתבה ענקית, עם תמונות, עם סרטונים, איך המשטרה עומדים לי בתוך הקליניקה ומקשיבים להסברים שלי, מה אני עושה בעצם, וכשהם קלטו, שזה בעצם לא מעבדת סמים, ואני לא סוחר סמים, אלא אני עושה את הכל בהתנדבות, כבר 13 שנה, אני גם לא גובה על זה כסף, אז הם פשוט סוג של הצדיעו לי, וטיפלתי בשתי אבות מה5 בלשים שקפצו עליי. וואו. אז כן, ברמה כזאתי, הם אמרו שאין להם עניין איתי, הם לא יבואו אליי אף פעם, וכבר כן, כבר כמעט 3 שנים מאז המקרה הזה, כלום, אפילו לא זכר למשטרה. מדהים, פשוט כן. מדהים. אז תגיד, בוא רגע נכניס פה את שמן ריק סימפסון. כן. אני שמעתי על זה, ראיתי את זה באינטרנט, בדקתי שזה שמן, מי שיש לו סרטן, ממש זה מרפא סרטן, זה איזשהו פרוטוקול של איזה מישהו קנדי, בוא תסביר מה זה בדיוק. כן, הבן אדם ריק סימפסון, שהוא בהתחלה גם היה חולה בעצמו, והוא פשוט טיפל בעצמו. מה היה לו? היה לו סרטן העור, והוא פשוט הכין סוג של מיצוי, הוא עוד לא ידע בדיוק מה הוא הכין, אבל יצא משהו משחתי כזה, דביק, והוא התחיל להשתמש בזה למריחה בהתחלה, אחרי זה הוא השתמש בזה בתור מיצוי פנימי, ונתן את זה גם לכל מיני אנשים שהיה להם סרטן, ומסתבר שזה התחיל לתת תוצאות טובות. ואז לא אהבו את זה כמובן החברות תרופות, לקחו לו את הציוד שהיה לו, רדפו אחריו בקנדה, והוא ברח לשוויץ, הוא היה גר שם שנים, ועד שהיום השמן שלו כבר כל כך ידוע בעולם, שלא רק שהוא חזר לקנדה, הוא גם חזר בתור מרצה. וואו. כן, אז ריק סימפסון, איש מדהים, וכן, כולנו משתמשים בשמן שנקרא ריק סימפסון. אתה יודע להכין ריק סימפסון? שמן ריק סימפסון? כן, בהחלט. בוא תספר לי על זה, זה באמת מרפא סרטן? יש לך מקרים שאתה מכיר שמישהו היה לו סרטן הקיבה, סרטן הטחול, סרטן הלבלב, מלנומה, לא יודע מה, בא אליך, קנת השמן ריק סימפסון, לקח והעברי? אני יכול להביא לך יותר מ1,000 מטופלים שיעידו על עצמם מכל מיני סוגי סרטן,
בוא נעזוב שנייה את הרצף ועוד מיליון מחלות שמסביב, בוא נתמקד שנייה בסרטן, שהרופאים הספידו אותם ברמה של יש לך חודשיים לחיות, חצי שנה מקסימום, דברים מזוהים כמו לא תראה את הילד שלך נולד כי אשתך רק בחודש רביעי, ממש ככה. היום הם נקיים, לא עושים כימותרפיה, לא טיפול ביולוגי, משתמשים נכון בשמן קנאביס והתזונה שאני נותן, כי בלי תזונה נכונה זה לא עובד, וזה פשוט אחרי חודשיים שלושה רואים תוצאות, אם זה ב-PET-CT או ב-MRI, וזה פשוט עושה לי צמרמורת, הסיפוק. הרבה שואלים אותי גם למה אני לא גובה כסף על העשייה שלי, הסיפוק שאני מקבל ממטופל שהוא מביא לי PET-CT נקי, זה הבדל עצום בין זה שהוא מביא לי 10,000 שקל. ויש לך כסף אבל, יש לך עבודה, אתה יכול לחיות, אתה לא עני. אני לא עני כי אני נכה צה"ל, הכירו בי סוף סוף, אחרי הסרט הזה שדיברנו עליו, ואני מקבל קצבה מהמדינה, אז אני בסדר, כן. אז אתה שורד ואומר וואלה טוב לי ככה, לא רוצה להיות מיליונר, כן. אבל אני עוזר לאנשים שזה עושה אותי עשיר פנימית, נפשית. לגמרי. מה עם ילדים? יש לך ילדים, אישה, משפחה? עשיר פנימית, אני המיליונר הכי גדול בעולם לפי דעתי. אין ספק. זה כן. יש לי ילדה בת 12, אני גרוש, וכן, הכל, הקרבתי הרבה בחיים האלה, בוא נתחיל בזה. כן, הרווחה גם לא אהבו את הסיפור הזה, שאני מכין דברים שנחשבים לפי חברות התרופות לא חוקי וכן הלאה, כי בגדול זה לא חוקי, מה שאני עושה, כן, אין חוק שמתיר את זה. וכן, ואני רואה את הילדה שלי אחת לשבועיים במרכז קשר, אז כן. למה? למה מרכז קשר ולא אצלך בבית? כי קודם כל אני גר מאוד רחוק. אני עזבתי את המרכז לרמת הגולן. מה, מלחמה? כן, וגרושתי בתל אביב, אז בגלל זה אחת לשבועיים, כי קשה לי לנסוע הרבה כל המרחק הזה. אני יכול גם פעמיים בשבוע, או פעם בשבוע, אבל זה ממש קשוח. כן, הכריזו שאני אבא מסוכן, אני עושה דברים לא חוקיים, אני מטפל באנשים שאני לא רופא בכלל, ואני לא רופח, אין לי מקצוע כזה. כן. וכן, ועוד שאני עוזב את כל מה שאני עושה, שזה בלתי אפשרי להגיד לאלפי מטופלים שאני מפסיק להם את הטיפול עכשיו, או שאני אחכה שילדה תגדל עוד קצת והיא תבין הכל, והיא תחזור אליי כמו גדולה. וואו, איזה מרגש, מרגש ברמות. תגיד, בוא רגע נחזור לריק סימפסון, אז הריק סימפסון הזה, הבנתי, בוא תספר מישהו שבא, שלא לקח בחיים מריחואנה, הרי זה ממסטל טילים, הבנתי שאתה יושב במסטול תחת מהבוקר עד הערב, עד שזה עובר לך. הפרוטוקול הישן של ריק סימפסון, אכן היה ממסטל אפילו פילים. יש לו פרוטוקול כזה של לקחת סוג של גרגר אורז, כי זה דביק כזה על קצה הקיסם, וכל 3-4 ימים להכפיל את הכמות כל הזמן. כן. שזה מטורף. כי בן אדם שכבר הגיע למגבלה של הגוף שלו, והוא עדיין ממשיך להכפיל את הכמות, הוא הופך להיות זומבי מן הסתם. כן. ואני עושה את זה פשוט במינונים נכונים, וברגע שהבן אדם קצת מרגיש את הסוטול, את הזומבי, אז הוא מוריד קצת פחות מהכמות שהוא לקח, ואז הוא נהיה פשוט עם איכות חיים, לא זומבי ולא כלום, פשוט מתפקד כרגיל, ועם השמן של ריק סימפסון. זה לא יאומן, אנשים אומרים, מתי כבר ימצאו תרופה לסרטן? תראה, אני מאמין שגם לחברות תרופות יש תרופה לסרטן. לא כלכלי, זה ממש לא כלכלי לשים אותה על המדף. כי אם הכימותרפיה עושה טריליונים של כסף, או הטיפול הביולוגי,
אז מה פתאום להפסיק את העשייה הזאת? אתה מבין? אני מבין, אז אתה אומר לא רק שיש תרופה לסרטן, הנה ריק סימפסון, שזה מוכח מספרית, עובדתית שזה מרפא סרטן, אפילו לחולרות מחברות התרופות יש תרופה לא טבעית שמרפאה, אבל הם לא מוכנים לשווק אותה. כן. אין ספק שאם אני חס וחלילה חולה בסרטן, אני מיד פונה אליך, ותשים אותי על הפרוטוקול ריק סימפסון, ואז הצמח הארור הופך להיות תרופה מדהימה, שאני יאמץ אותה בשתי ידיים, ויודה לאלוהים על זה שהוא ברא אותה. בהחלט. עכשיו, מה לגבי תזונה? אתה אומר שתזונה, איזה תזונה? אתה בטח נותן להם מלא ממתקים, סוכר למי שיש סרטן. כן, כמו שמחלקים במחלקות האונקולוגיות של הילדים, שעומד שם איזה ליצן, דני ופרילי וכל זה. ומלא שוקולדים, שזה פשוט כואב לי לראות את זה אפילו. ידוע שהסרטן ניזון מסוכר תעשייתי, וגם חלבון מן החי, זה שני דברים שהוא יכול לשרוד עליהם, והוא אוהב סביבה חומצית, שזה מוצרי חלב, עושים בגוף שלנו את החומציות, ואז הסרטן אוהב את הסביבה הזאת, פתאום נוח לו גם, בעבר לזה שהוא אוכל ממתקים וחלבון מן החי. אז אין אצלי בתפריט את הדברים האלה, אני בונה להם תפריט מסודר, ולפי בדיקות דם אם צריך עוד חיזוקים מסביב, אז אני גם מוסיף להם. אבל מה זה מסודר? אתה יכול להיות יותר ספציפי מהמילה מסודר? תן שמות של מזונות. לגמרי, יש ממש טבלאות. למשל, דיברנו על זה שסוכר לא, בשום פנים ואופן, סוכר תעשייתי, לא סוכר של פירות. דיברנו על חומציות, זאת אומרת שגם עגבניות וחצילים, דברים שמביאים חומציות לגוף, ומוצרי חלב כמובן, מחוץ לתחום. דיברנו על זה שחלבון מן החי גם לא טוב, כי המיטוכונדריה של התא הסרטני יכולה להיות ניזונה גם מהחלבון מן החי, אז אני מוריד את הדברים האלה. אז מה כן? וגם פחמימות לא, שהופכות, פחמימה הופכת לסוכר. בדיוק. אחרי 3.5 שעות בגוף, אז אם אתה לא אוכל סוכר, אבל אוכל לחם לבן, מחיטה מלאה, אז אכלת סוכר, כן. אוקיי? אז מלא פירות וירקות, שכן מותר, ויש כמובן את הטחינה וקינוע וכל מיני קוסמת ירוקה, ואפשר לאכול מחמצת, לחם מחמצת מקמח שיבולת שועל או קמח טף. אנשים כבר ממש מכינים כל מיני פשטדות, אפשר לאכול דגי ים, לא דגים של מים מתוקים, אבל דגים שמגיעים מהים עצמו, ששם אפשר להתחזק קצת גם כן, על ידי תוספים. וגם אם חסר למישהו כל מיני דברים בבדיקות דם, אז אני מוסיף. אני מוסיף עוד חיזוקים. למשל, אם התעשיות דם הלבנות ברצפה, אז אני מוסיף דבש חרובים, שזה מעלה את התעשיות דם, מחזק אותם, את הלבנות. אם ההמוגלובין מאוד מאוד נמוך, אז אני מוסיף חליטות של צמח שיבה. אם המערכת חיסון ממש כבר הרגו אותה עם הכימותרפיה או עם כל מיני טיפולים אחרים, אז אני מוסיף ויטמין שנמצא בגליני מישמיש, כמו B17. כאילו לכל דבר יש לו את החיזוקים שלו. מעניין שלא אמרת מגנזיום, ויטמין D, ויטמין B12, אומגה 3, אבץ, לא אמרת את כל הדברים הסטנדרטיים האלה שכולם היום נותנים לכולם. כן, הכי חשוב בשבילי בבדיקות דם, כשאני מסתכל, זה להסתכל על התעשיות דם הלבנות, ועל האדומות ועל ההמוגלובין, כמובן. ברגע שהם מתייצבים, כל השאר איכשהו מתחיל להתאזן. המוגלובין A1C או שזה משהו אחר? לא, המוגלובין זה משהו אחר. משהו אחר. קשור ליותר הבנתי. אוקיי, עכשיו, אז זה התזונה. אוקיי, דיברנו על הריק סימפסון, ואמרת שחברות התרופות פנו אליך, אז הם רצו לקנות את הספר בשביל להשמיד אותו ולגנוז אותו, ולא, מה אמרת להם? לא רוצה? לכו מפה? אמרתי להם בישיבה הראשונה שאני לא רוצה, והם אמרו לי, תחשוב על זה עוד קצת, ובימים אחרי זה קיבלתי כל הזמן טלפונים מהם, נו מה קורה, נו מה החלטת, ומה, וכן הלאה. אבל מה הם הציעו לך? 20,000 שקל עבור הספר? לא,
לא, הם הציעו לי שהם ירשמו את כל ה-57 נוסחאות שיש לי בספר, על השם שלי בתור פטנט, יתחילו להפיץ את הידע הזה, את הידע שלי באירופה, אחרי זה יעברו לארצות הברית. אני אתן לך דוגמה, בקבוקון קטן כתוב עליו מיכאל חן סרטן לבלב, או מיכאל חן אפילפסיה וכן הלאה, ככה, לשווק את המוצרים כביכול, אני אקבל אחוז, זה לא משנה, מספיק כסף, כן? הם יקבלו מן הסתם את הרוב. והתנאי הוא שאני לא אוציא את הספר, ואני אסגור את הקבוצת מטופלים שלי לגמרי, לצמיתות, את הקליניקה, אני אחליף את המספר טלפון, שאני לא אוכל לייעץ גם בטלפון. בקיצור, לקנות אותי בכסף. אבל לא היה לך מושג כמה כסף זה ייצא בשנה, 1,000,000 שקל, 500,000 שקל? לא, אבל בוא נגיד, לפי איך שזה היה נראה, הייתי מסדר גם את העניינים של העניינים שלי. ברמה כזאת. כן. אז לא הסכמת, והם איימו עליך? כן. איך? כן. לא הסכמתי. באותו שבוע מצלצלת אליי המנהלת של הבנק, ואומרת לי שהם סוגרים לי את החשבון בנק, כי הם שמעו שאני עושה דברים לא חוקיים, כמו להכין שמן קנאביס. אמרתי לה, אין בעיה, תסגרי, אני אפתח בבנק אחר. היא אמרה לי, לא, אתה לא הבנת. אנחנו קיבלנו הוראה מגבוה, לא יהיה לך שום חשבון בנק בארץ. אז מזומן? לא, קודם כל מזל שכבר אז הייתי מוכר כנכה צה"ל, פניתי למשרד הביטחון, אמרתי להם שכך וכך המצב, הם אמרו לא לדאוג, הם יפתחו לי את החשבון, כי הם לא עובדים עם שחור, ואת המשכורת הם חייבים להכניס לי כל חודש. אז זה היה יציאה טובה שהם עזרו לי פה, זה אחד. 2, באותו שבוע באו אליי, קפצו עליי השוטרים, עם הבולשת. הבנתי. כן. במקרה, אתה יודע, הם שמעו ידיעה שאני עושה דברים לא חוקיים. באותו שבוע גם נכנסו עליי משרד הרווחה, באו לבדוק, באו נציגות של משרד הרווחה, לטייל לי בבית ולראות מה קורה בדיוק. ואז התחילו גם לעקוב אחריי בכביש, ואז הבנתי שהם רוצים לגלות איפה הבית דפוס שאני עובד איתו, על מנת אולי לפגוע בגלופות של הספר, אני לא יודע כבר עד לאן הם יכלו להגיע, אבל אני כל כך ניבלתי שהוצאתי את הבלוני גז מהבית, שלא יפצצו אותי ואת הבית ברמה כזאת, ובשבועיים לפני שיצא הספר, שכבר הרגשתי ממש מאוים, אז באו לישון אצלי חברים שיש להם רישיון לנשק. זה היה ברמה כזאת. אז איך הרגשת כל הזמן הזה? הרי היית נרדף והאמנת באמונה שלמה, והמשכת לי לעשות מה שאתה מאמין בו, ולמרות הפחד. המשכתי לגמרי, כי כל הזמן נזכרתי למה לא מצאתי ספר כזה כשאני חיפשתי. והבנתי שאני הולך להיות הראשון בעולם שמוציא ספר מהסוג הזה. בגלל זה גם תרגמתי אותו לעוד שפות. אני אגיד לך שיום אחרי שהספר יצא, אחרי השקה, כל הטלפונים והכל זהו, נדם. הכל נדם. אבל רגע, כי כולם קנו את הספר. כי כבר זהו, זה כבר היה להם מאוחר מדי, כבר הספר בחוץ. אתה מתכוון נדם השיחות האיומים. של החברות של כן, בדיוק. עכשיו, מי הוציא את זה לאור? מי הסכים להוציא דבר כזה לאור? הם הכריזו שלסטימצקי אסור למכור את זה, כי זה ספר מסוכן, ולא לצומת ספרים ולאף מקום כזה. אז אני מוכר את זה ממני, מהקליניקה, ונקודות איסוף של כל מיני מטופלים שהסכימו להחזיק כמה ספרים בבית, שיהיה יותר נוח למטופלים אחרים להגיע. כמה עולה ספר? ספר עולה 150 שקל. סבבה, מציל חיים, שווה. כמובן שיהיה קישור מתחת לרעיון, הספר והפרטים שלך והכל, אז אני רוצה לדעת, אמרת שאני עדיין לא מבין מה זה הנוסחאות האלה, אם בן אדם קונה ספר, אתה הרגע אמרת שיש שמן שכתוב עליו מיכאל חן סרטן לבלב, ויש בקבוקון שכתוב עליו מיכאל חן סרטן העור. בוא תסביר לי, מה ההבדל בחומר שנמצא בכל אחד מהבקבוקים האלה? בטח, יש המון הבדל, אני אתן לך גם כמה דוגמאות אפילו. למשל, יש חומרים פעילים, לא רק משפחות של קנאביס, כמו סטיבה, אינדיקה והיברידי או כל מיני כאלה, יש גם חומרים פעילים שנקראים THC, CBD, CBN, CBG, יש המון חומרים פעילים. אנחנו מכירים בעיקר 2, 4 עד 4 חומרים, אני מכיר בערך 8,
אבל יש המון, יש מעל 400 חומרים כל מיני, שזה מדהים הצמח הזה. לסרטן לבלב למשל, הוא צורך יותר בכמות, במיצוי שלו, חומר פעיל שנקרא THC, של אינדיקה. סרטן מוח למשל, אמור לצרוך חצי בכמות של CBD וחצי בכמות של THC. מה זאת אומרת אמור? מי אמור? לא הבנתי. אתה אומר שאתה... המטופל. כדי שזה... אז איך הגעת למסקנות האלה? איך הגעת לזה שסרטן מוח אמור לקבל חצי מהכמות של ה-THC וחצי של ה-CBD? איך הגעת לזה? בהתחלה, בשנתיים הראשונות שהתחלתי לעסוק בתחום, זה היה ניסוי וטעייה מטורף. היה לי מספיק מטופלים בשביל לבנות קבוצות קטנות, ולהתנסות עליהם. זו עוד סיבה שאני לא לוקח שהכל בהתנדבות, כי את כל הידע שלי, לא קראתי ספר והנה עכשיו אני יודע, או למדתי באיזה בית ספר, הכל היה על הגוף של המטופלים שלי, וגם כתבתי את זה בספר הראשון שלי, טיפות של חיים, את הסיבה שאני לא גובה כסף, כי כל הידע שלי זה מהמטופלים שלי, להפך, אם כבר אני צריך לשלם למטופלים שלי כסף, על זה שאני יודע היום את מה שאני יודע. ממש לקחת, בן אדם בא עם סרטן מוח, אמרת לו, טוב, בוא ננסה את זה. לקח, כן. אחרי כמה זמן, עשה בדיקות דם, חזר, טוב, בוא תנסה עכשיו את זה. ככה עשית? לא. בניתי קבוצה של נגיד 10 מטופלים עם סרטן מוח, ועוד 10 מטופלים עם סרטן מוח, חלק קיבלו ככה, וחלק קיבלו ככה. כאילו כמה קבוצות כל פעם. וככה יצרתי גם עם התזונה. חלק אכלו עם עגבניה, חלק אכלו עם תמר, חלק אכלו יותר עם כזה וכזה, וככה לאט לאט בניתי, התזונה לקח לי 8 חודשים לבנות אותה. רק את התזונה. אפרופו תזונה, מה שאמרת, החומרים שסרטן גודל בהם, בוא ניקח את הבשר מן החי. האם יש פה עניין של מניעה? האם אתה יכול להגיד שבן אדם שיאכל בשר, הסיכוי שלו לחלות בסרטן יותר גדול מההוא שלא אוכל בשר? או שאתה אומר, לא קשור, אם כבר יש סרטן, אז לא לתת לו לאכול בשר. תראה, קודם כל, הסיכוי לבן אדם שאוכל בשר, לחלות בסרטן מעי גס למשל, הוא יותר גבוה מבן אדם שלא אוכל בשר בכלל. אבל, אני אתן לך לא מעט דוגמאות של אנשים שכל החיים שלהם אכלו שווארמה, שתו קוקה קולה, והם בני 90, שתבין, כבר מבוגרים מאוד, לא עשו ספורט אף פעם, ישנו סיגריות, סמים, ולא היו חולים. אוקיי, לא ראו יותר מדי בתי חולים, לעומת זאת אני אתן לך דוגמאות, אולי אתה אפילו מכיר, בני 30, עם גוף של ספורט, של מרתון, צמחוניים, לא מעשנים סיגריות, לא נוגעים באלכוהול, עושים ספורט, ואתה יודע, כמו שלפי הספר, ופתאום הם חולים בסרטן. ואז הם שואלים אותי, איך זה יכול להיות, לעומת האלה בני 90? ואז אני שואל אותם, תגידו, בתקופה שהמחלה התחילה, עברתם מצב נפשי מסוים, לחץ נפשי, חרדות, פאניקה, דיכאון ממושך, הבוס הלחיץ אתכם בעבודה, מינוס בבנק, המצב הביטחוני, וואי, איך אתה יודע, כן, בדיוק התגרשתי, היו לגירושים קשים וזה וזה, שמה. כשאנחנו במצב נפשי מסוים, המערכת חיסון שלנו נחלשת, אתה מבין? ואז הם חוטפים את זה. לעומת אלה בני 90 שכנראה צחקו כל החיים שלהם, היו מבסוטים, גם אם קרה משהו, הם לקחו את זה ביותר בקלילות, וזו הסיבה. כן. כן, אז אני אומר תמיד לשמור על הפן הנפשי, הרבה יותר מהפן הספורטיבי, התזונתי וכן הלאה. קודם כל, לשמור על הנפש. אחרי זה זה כבר אקסטרות. כן. שאתה עושה קצת ספורט, קצת פחות מהשם, כן. אז תגיד, הסיפורים הבלשים שנכנסו הביתה, רק לראות אם יש איזה משהו שהחסרנו, הם באו, נכנסו, בדקו, ראו, והצדיעו והלכו? עוד קצת פרטים, משהו מרגש, כן, משהו מעניין? קודם כל, לפני שהם באו אליי לקליניקה, הקליניקה הייתה בחצר, נפרדת מהבית, הם עברו דרך הבית, כן? לא לפני שהם קפצו עליי ברחוב עם מזיקים וכן הלאה. ואז הם הכניסו כלב אחד לתוך הבית, שיריח סמים, הוא הריח, לא מצא כלום, כי יש לי את הכמות של המריחואנה שאני משתמש. בסוף הוא מצא... לא הבנתי, אז הוא לא הריח את המריחואנה שאתה משתמש בה? כן, את זה הוא הריח, והוא הריח עוד 7 עציצים שגידלתי לעצמי. אוקיי? אז את זה כן הוא הריח, אבל הוא לא מצא עוד משהו מעבר לזה. אחרי זה החליפו כלב,
והכניסו כלב שמריח כסף. ככה הם הסבירו לי למה הם מחליפים כל פעם כלב. אוקיי, הוא הריח גם כן, הפכו לי את כל הבית עם הכלב, קפץ לי על המצעים, על המיטה, אל תשאל, כל מיני כאלה. לא מצא כלום, כי אין לי כסף, שוב, זה בהתנדבות, אז אין לי גם כסף בבית. ואחרי זה, הם הפכו לי את כל החצר, הסתכלו מסביב, ולא קלטו שיש איזה מבנה כזה קטן, חשבו אולי שזה של השכנים, אני לא יודע מה. ואז אמרתי להם, חבר'ה, בואו, אני חושב שאני יודע מה אתם מחפשים. ואז הכנסתי אותם לקליניקה, והעיניים שלהם נפתחו, כאילו הם ראו עכשיו את ארון הקודש. כי אתה יודע, רואים כלי מעבדה, וכמויות של אלכוהול, והם חשבו זהו, הם תפסו את הבחור, כמו שנקרא, זהו. אל קפונה. כן, התחלתי להסביר להם מה זה, ומה אני עושה, ואיפה המטופלים יושבים, וכל הפוסטרים, מה זה אומר, כל הכיתובים שלי. אז הם היו בשוק פשוט, שהם הצטערו שהם הפכו לי את הבית, הם לא ידעו. אחד מהם זיהה אותי מהטלוויזיה בכלל, מהסרט הזה של בערוץ כאן, בזמן אמת. אז כן, אז הכל כזה נעשה אחרי זה בכבוד, והם ישבו איתי, ופשוט באמת הצדיעו לי פיזית. עמדו והצדיעו לי, ופשוט... מה אתה אומר? זה פשוט מדהים, הסיפור הזה של בן אדם מאמין במשהו, והולך בדרך שלו, ולא משקר, ולא מתבייש במה שהוא עושה, פשוט הוא יכול להפוך עולמות, ולכבוש הרים, ולשנות, להרעיד מדינה שלמה, וזה פשוט לא יאמן, לא יאמן. אני אגיד לך למה, זה לא שאני כזה מלא מלא באומץ, אבל החסינות שלי הפנימית, אני יודע שמה שאני עושה, זה לא פשע בכלל, לבוא, לעזור לבן אדם, לא משנה אם הוא לא יושן טוב, או אם הוא חולה סרטן, אבל לעזור לו, אני לא חושב שזה פשע. ושם ידעתי שגם אם יקחו אותי לכלא, אני בבפנים שלי, אני הכי שלם בעולם. אין דברים כאלה, זה פשוט מדהים מה שאתה מספר, כי רוב האנשים, רובנו, מפחדים, מה יהיה אם, עזוב, לא יסתכן, לא חוקי, סמים, אני אעזוב אותך, שמישהו אחר יסתכן, לא אני. ואנשים כמוך אין הרבה, זה פשוט מעורר השראה ברמות קיצוניות. עכשיו, מה לגבי הספר השני? הספר הראשון זה טיפות של מה? של חיים. והשני? כבר לא שקוף. אנחנו הפוסט-טראומטיים, כשאנחנו נכנסים לדואר ויש פתאום תור ואנשים לא מבינים למה אנחנו מקבלים פטור מתור, כי התור הזה מלחיץ, זה כמו פאודה. אחד דוחף, ההוא צועק, זה, ואתה פתאום מרגיש המון המון לחץ. ואז כשאתה לוקח את הפתק של הפטור מתור, פתאום מישהו אומר, למה הוא לפניי? ואני מבין אותו. כי אנחנו לא בלי יד או בלי על כיסא גלגלים. פוסט-טראומה זה גוף שלם. אבל הנפש פגועה, אבל לא רואים את הנפש פגועה. כי אנחנו שקופים. אני החלטתי להיות כבר לא שקוף, וכתבתי את כל מה שקרה לי בחיים, כל מה שנוצר לי עם הפוסט-טראומה בצבא, איך טיפלתי בעצמי, תוך כדי, איך לא האמינו לי, איך היום אני מטופל בעצמי, איך היום אני מטפל באחרים בנושא הזה. אז כתבתי פשוט ספר, שנקרא כבר לא שקוף, מעולה לפוסט-טראומטיים. ברגע שפוסט-טראומטי קורא את הספר הזה, נהיה לו הקלה, כי הוא יודע שהוא לא לבד. זה מדהים. אז הספר הראשון זה הנוסחאות לכל מי שרוצה להבריא ממחלות, והשני זה בקטע של פוסט-טראומטיים יותר, וגם מי שלא פוסט-טראומטי מעניין לקרוא. כן, לגמרי, זה כל החיים שלי, זה כל הבירוגרפיה של החיים. אוקיי, עכשיו הבנתי שאיכילוב עושים מחקר על המוצרים שלך? כן. איך ייתכן? אני בהתחלה נבלתי מזה, אני אגיד לך למה. מצלצלים אליי מאיכילוב, ומנהל מחלקה, ואומר לי, אנחנו רוצים שתגיע אלינו, לפגישה, וזו פגישה טובה. ככה הם אמרו לי, פגישה טובה. אמרתי להם, באיזה נושא? הם אמרו לי, תגיע, אנחנו רוצים לדבר איתך. טוב, סיפרתי לכמה חברים שלי, כולם הזהירו אותי, לא להגיע, לא לזה, אבל אמרתי לעצמי, מה יכול להיות? אני נמצא בתוך בית חולים. מה, ירביצו לי? בסדר, גם אם ירביצו לי, אני בתוך בית חולים, אז גם יטפלו בי, אז אין בעיה.
יזריקו לך איזה תרופה של חברות התרופות, איזה כימותרפיה בשביל להרעיל אותך, כן? אז קודם כל, אני תמיד נושא איתי את הבקבוק של המים שלי, גם אם יש הרבה מים על השולחן, או כל מיני פירות, או כל מיני לא יודע מה, אני אף פעם לא אוכל במקומות כאלה, מהחשש הזה, דרך אגב, כי יש לי כל הזמן את החשש הזה, שהם יהיו מאוד מאוד שמחים להיפטר ממני באיזושהי דרך. ואז אני באמת מגיע ויושב צוות שלם, לא רק המנהל מחלקה, ממש, גם אחות בחירה אפילו, ממש צוות שלם, ואומרים לי, תקשיב מיכאל, היה פה מקרה לפני חודש, הגיע אלינו מטופל, בעצם יש לנו מטופל, סליחה, שנמצא פה כבר מלא זמן, עם פצע פתוח, פצע סרטני ברגל, ואנחנו בן 35, החלטנו להוריד לו את הרגל. כי הפצע כל הזמן מזדהם, אנחנו לא מצליחים לסגור אותו, כבר חצי שנה עם פצע פתוח. אפילו ניסינו לתפור את זה בכוח, וזה פשוט נפתח מעבר לתפרים. והבנו שיש לו חבר שציין את השם שלך, וביקש להכניס את המוצר שלך, משחה שאתה מכין. אנחנו לא הסכמנו, ואמרנו שהאחריות, שאם חלילה קורה משהו, זה האחריות על המטופל. כן, עדיף לקטוע את הרגל, הרבה יותר פשוט. כן, ממש ככה. גם מקבלים על זה הרבה כסף, מקבלים איזה 200,000 שקל על כל קטיעה, זה בכלל טוב. זה מדהים שהם קראו לך, זה לא יאומן. על טיפול כימותרפיה הם מקבלים 350,000 שקל, על קטיעה, כן, הם מקבלים משהו בסכום שאמרת, דומה לזה, כן. ואז הגיעה המשחה שלך, כמובן, שהוא חתם, שכל האחריות עליו, והמשחה שלך, אחרי 3 שבועות, התחילה לסגור לבד את הפצע. אנחנו חייבים לדעת מה זה המשחה הזאת. ואם תוכל להביא לנו דוגמאות של המשחה, אנחנו רוצים לעשות מחקר. כן. מה אתה רוצה כתמורה כביכול? מה אתה רוצה מאיתנו? כאילו, תנקוב במה שאתה רוצה. אני מניח שהם התכוונו שאני אגיע לנושא כספי. זה מה שעבר לי בראש לפחות. אמרתי להם שכל מה שאני רוצה, זה שלחולי פסוריאזיס תהיה את האפשרות לקבל מרשם לתפרחות קנאביס, כי המשחה שאני מכין פשוט עושה להם פלאים. אז הם אמרו, זהו, זה מה שאתה, כאילו, אוקיי, בסדר, מקובל עלינו. אתה תביא לנו דוגמאות, ואנחנו נאפשר לחולי פסוריאזיס להוציא מרשם לתפרחות לקנאביס, שהם יבואו אליך, ואחרי זה אתה תכין את המשחה, מצוין. וככה זה נסגר. ועד היום הם כבר כמעט 2 הם עושים מחקר. אני לא יודע שום דבר על המחקר הזה, אני כבר אומר לך, זה בטוח. את כל הסודות, הם יודעים יותר טוב על המשחה שלי מאשר שאני יודע. אבל בסדר, לא אכפת לי. כל עוד אפשרו את הפריצת דרך הזאת לחולי פסוריאזיס, אז אני שמח. מדהים. תשמע, אין לי מה לשאול אותך יותר, זה פשוט לא יאומן, כל מה שאתה מספר פה, אז לסיום אני תוהה אם יש לך איזשהו מסר שהיית רוצה להעביר לצופות וצופי ללא צנזורה? כן, אם עד עכשיו לא הבינו את המסר, את סוג הבן אדם שבי, אז אני אומר לכולם ככה, אם אתם מאמינים במשהו, באיזושהי דרך, תלכו איתה עד הסוף. גם אם יהיו מלא מחסומים בדרך, ויהיו מלא כשלים, ואתם תעברו את זה פשוט כי אתם מאמינים בזה, תלכו עד הסוף. תאמינו לי, זה שווה, כי היום אני חי בלב שלם, למרות שהקרבתי המון, ואני עדיין מקריב, אני הולך בדרך שלי. אף אחד לא ייקח ממני את הדרך שלי, אף אחד. מדהים, מדהים. אז אם כן, כל הפרטים שלך יופיעו מתחת לרעיון, ואני חייב לציין שזה היה פשוט רעיון מאלף. אני ממש כולי צמרמורות ממי שאתה ומה שאתה עושה, וההשראה הענקית שאתה משרה על כולנו. נהניתי מכל רגע, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה לכם. בריאות.